מהעולם כמרקחה, אנחנו נמצאים באירוע בינלאומי, אבל גם בישראל, סכנה גדולה אמיתית לאובדן המזון. יש בעצם כרגע בישראל מטעים שלמים שיש סכנה של אובדן של מאות טונות של פירות וירקות. כרגע פרסנו בשטח ממש שבוע וחצי שבועיים האחרונים מאות אנשים כל יום, כאילו צבא מתנדבות ומתנדבים. ואני מנכ"לית סנדו. סנדו זו חברת הבת של ארגון השומר החדש, שקמה במטרה לסייע לחקלאים בבעיית כוח האדם בענף החקלאות. אין כניסה של עובדים זרים למשק, אנחנו מקבלים עשרות פניות של חקלאים שצריכים במיידי עזרה בידיים עובדות. אהלן, שמי דני בלונדהיים, אני באזרחות יועץ ארגוני. בימים האלה אין לי לעבוד, אז באתי להתנדב פה בכיף, בכתיף, בפול. כיף של דבר, מומלץ. שמיניסטי משבט אופק, וממש כיף לנו בגפן. יובל משוהם, בת 22, מדריכה במסע ישראלי, כרגע מובדלת. אז באנו קצת לעזור לחיים, אני פה יום רביעי, שווה לכם לבוא, מומלץ.